שלום, זה הסרטון הראשון שלי בעברית בערוץ, ואני החלטתי להראות לכולכם שכולנו היינו פעם חנונים, באמת, תקשיבו, תראו, רגע, רואים את זה? זה תעודות שקיבלתי בכל 5 שנים האלה. אני עכשיו בתחילת ו', ותקשיבו, אני הסתכלתי על זה והבנתי שכולנו, אני לא יודעת אם כולנו, אבל אני הייתי מעשה חנונית. למשל, זאת התעודה הכי ראשונה שלי, נראה לי, אני לא יודעת. קיצור, הנה, אתם רואים את זה? אני טובה בחשבון, זה מה שכתבתי פעם. מה קורה פה? בואו, תראו, מה זה התעודות האלה? קיצור, אז לא משעמם לי לקרוא את זה, כי אז בואו נראה. שולטת היטב ומצטיינת מתמטיקה. מה? הצימו, אל תשימו לב לזה, צלצול. 0 איחורים ו2 חיסורים. מה זה? הצילו אותי באמת. בהתאמה אישית. בסיומה של השנה את יכולה להביט לאחור בגאווה והסתכלי בקדימה. זה התעודה השנייה, לא משנה. והסתכלי קדימה בתקווה. משלת תלמידה נבונה ומוכשרת המשקיעה מאמצים בלמידתך והישגייך טובים מאוד. את משתדלת לעבוד באופן עצמאי ולמדת לקחת אחריות על הלמידה שלך. את משתתפת פעילה בדיונים ואך מעשירה אותנו בידיעותייך. בשבועות האחרונים חל מפנה משמעותי במעורבות החברתית שלך, ואני מאושרת לראות שרכש לך חברים חדשים ואת יוצרת איתם קשרים נהדרים. כל הכבוד על רכישת הקריאה. חופשה נעימה. טל, המחנכת שלי. בזמן קיצור. הנה מה שמסתבר, התעודה הראשונה באמת שלי. טוב, אז הנה. המורה שלי חושבת שאני מתאמצת כדי להצליח במשימות. בקביעות הכל. אני מתנהגת לפי הכללים בבית הספר. אני מתנהגת בכבוד לסובבים אותי. אני מגיעה עם הציוד הנדרש. ביצעתי באחריות והתמודדת עם המשימות הלימודיות מקרוב מרחוק והכל וזה אני לא אספיק לעשות את הכל בסרטון אחד, עוד מעט יהיה המשך. קיצור, ביי ביי, ותראו איזה חנונית אני הייתי בסרטונים אחרים. ביי ביי.